איך הולך לך בתפקיד החדש? אתה יודע איך זה. עובדת מהבית, מנהלת אתר שאף אחד לא מסתכל בו. לא סתם, אבל הכל בסדר. ומה שלומי, תמר? אחלה ממש. נפצע בכדורגל לפני כמה ימים, סכן. הוא היה צריך לעשות פרים. לא, אבל עכשיו הוא בסדר. אני מכנה את האוטו שלי לפעמים ליד הבית ספר שלו, ומסתכל עליו משחק כדורגל בהפסקה. הוא... יש לו כישרון רציני לבחור. תיזהר שלא יחשבו שאתה סוטה. את יודעת שאני בארץ כבר חודשיים. אה, באמת? לא ידעתי. לקח לי קצת זמן לבוא לדבר איתך. קיצור, מה שאני מנסה להגיד לך זה ש... כל מה שקרה בארץ לפני שטסתי, אני הייתי במצב על הפנים. מה אתה אומר? לא, רגע, רגע. ברצינות. אני... האמת ש... האמת שאני הכנתי נאום. נאום? כן. את רוצה לשמוע? ברצינות? בחיי. אנחנו באמצע חנות. תני הזדמנות. כתבת את זה בנוטס? כל החיים שלי הרגשתי שאני עובד בשביל מישהו. בשביל הבוס שלי, בשביל המשפחה שלי, בשבילך ובשבילי, תמר. הרגשתי שאף פעם לא הייתי עצמאי, ופשוט החלטתי לטוס ולסדר לעצמי את הראש. היום אני מרגיש שמצאתי את עצמי. החלטתי להקים חברה עצמאית, לעשות יותר ספורט. אני מרגיש הרבה יותר טוב עם עצמי, אולי הכי טוב שאי פעם הרגשתי. היום אני חושב לאן אתה חותר? אני חושב שאני צריך לראות את איתמר. אין מצב. נו, אל תהיי קשה. אני לא קשה. תגיד, נראה לך שאתה יכול להשאיר אותי איתו לבד לשנה וחצי, ואז פתאום להפציע ולבקש לראות אותו? בואי, אנחנו עדיין נשואים, וגם אני עדיין אבא שלו, ויש לי זכויות. אין אבא שלו שהחליט לנסוע ולהשאיר אותי איתו לבד. נראה לך שזה שאתה שולח פה ושם תמונות מאוד, הוא נותן לך את הזכות לחזור לחיים שלו. אז אתה לא יאמן. אני אף פעם לא הפסקתי לרצות להיות אבא שלו. מה גורם לך לחשוב שהוא רוצה שתהיה אבא שלו? מאיפה את יודעת מה הוא רוצה? זה בדיוק אותו דבר כמו לפני שטסת. כלום לא השתנה. תקשיבי, את לא פשוט יכולה למנוע ממני לראות את הילד שלי. יכולה מה שאני רוצה. לא. אתה יודע מה? אתה כרגיל תעשה מה שאתה רוצה לעשות, ואני אעשה מה שאני צריכה לעשות. סבבה? תדעי שאני באמת מצטער. תעשה מה שאתה צריך. תודה. Thank you.